אסון רודף אסון בחברה הבדואית בנגב. אירועי הימים האחרונים ביישובים הבדואים ובפזורה מדאיגים במיוחד. ילדים ונערים מוצאים את מותם ונפצעים בנסיבות טרגיות, לעתים כתוצאה מתשתיות לקויות והזנחה פושעת, לפעמים זו העבריינות המשתוללת. איסה נג'ח אבו אלקיאן בן ה-12 בסך הכל רצה לתקן את מכשיר הטלפון שלו, שנקלע במהלך השבת לסכסוך בין חמולות ביישוב חורה שבנגב. על פי המשטרה, העבריינים נכנסו לחנות טלפונים ביישוב, תקפו את בעל העסק והציתו את המקום על יושביו. איסה ששעה בחנות באותה עת נלכד בלהבות ונפגע אנושות. הוא נכווה ב-90% מגופו ועדיין נאבק על חייו. שלושה חשודים נעצרו, בית המשפט תאריך את מעצרה במספר ימים. פשוט נכנסו אלמונים וסיטו את המקום עם חומר דליק. ילד נכבה בכל גופו. אני לא מאמין על הילדים שלי לצאת מהבית. וכבר אני אמרתי את זה לפני המון שנים, ואני אומר את זה היום עכשיו. אם אמר לפני כן, שלושה ילדים ונערים מתו מוות מיותר. זכריה אבו עסה בן ה-15 מאום בטין מעד לתוך מאגר מים ליד צומת שוקת וטבע למוות. זמן קצר לאחר מכן, תאמר ויוסף אל נברי, בני דודים בני ארבע מחורה, ננהלו ברכב נטוש ביישוב והתייבשו בו למוות. לנוכח האירועים האחרונים, במגזר מותחים ביקורת קשה לליקויים והיעדר תשתיות בכפרים וביישובים. אנחנו חיים באי ודאות, אי ביטחון עצמי, אי ביטחון לילדים שלנו. לא יכול להיות שאנחנו לא יכולים לזוז ביישובים שלנו. איפה המשטרה שאמורה להיות אמונה על האזרח במדינת ישראל ואוכפת? פה אנחנו צריכים אכיפה. אז נחת התשתיות המתמשכת לצד התעצמות העשיית הפשע והנשק במגזר, פוגעים בראש ובראשונה בתושבים הבדואים עצמם, אבל מהווים איום על הנגב כולו. האזרחים ממשיכים לשלם את המחיר, השינוי עדיין לא נראה באופק.